Enemy soldier incoming. Yeah, تلخيم تلخيم. بوكش بوكش داني داني مفجر. لا لا هو نخلص نخلص لفوق في شارع من فوق شارع. Get to the safe zone. Meko meko. Ine poko. Na yo. אחורה, ראיתי. אחד לדאון. פה, פה, אסי, תן קצירה, קצירה, אסי, תן. איפה, איפה, איפה? יורדים לי מהבית. אסי, פה, נו. הנה, מה לכם, מה לכם? עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. גדול, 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 גדול. אין מגנים. גם לי אין אותי. עכשיו, יאללה. מצד ימין, נראה לי תעשו, לא? לא יודע, תחליטו, אתם... מה אומר אסי? אתם נגד? ארבעה, חבר'ה. רק ארבעה בסך הכל. Here it comes, get to safety. אתם ביתרון, תהיו רחבים. אגבוד, אגבוד, זה עתיד, אגבוד, אגבוד, זה עתיד. יאללה, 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 יאללה. דאו. גדול. גרוע, גז, זה גז, זה גז, זה גז. Going this way. Allied cluster strike, inbound. חבו אבל, חבו מאחורה זה למטה. כן, אני יורד, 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 יורד. יואו, אתם צריכים לרוץ. אגמון, אנחנו מול שלוש. כן, אתם מול שלושה, חבר'ה. כל אחד איזה כבוד אגמון. זה שלושה בודדים, חבר'ה, שלושה בודדים. ואתם צמד. אתם עם מסק, אתם עם מסכת גז, לאט לאט. לא, אני לא. אתה לא, אסי. אחד פה? גדול, הנה עוד אחד. יא, אתם נגד אחד, אתם נגד אחד. תתפזרו רחב. לא באחד, רחב. אחד שמאל, אחד ימין. אגרון, הוא צריך להיות פה. הנה הוא! גדול! איזה יופי! איזה ענק! כולה רציתי להתקלח ולהצטרף, אתם עכשיו מזבזים את הניצחון.